עכשיו זה הגיבוי. עוד גיבוי לגיבוי? לא, סתם. איזה זכות. איזה זכות נפלאה. ערב טוב. יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך, דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו מיד. בת אדם, עלי למעלה לי, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי, כי כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בך, דרשי אותם, דרשי בת אדם, וימצאו מיד. בן אדם, עלה למעלה, עלה, עלה למעלה, עלה, בן אדם, עלה למעלה, עלה. בן אדם, עלה למעלה, עלה, עלה למעלה, עלה, בן אדם, עלה למעלה, עלה. כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך, דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו מיד. איזה כיף שרון ואל באו. בת אדם, עלי למעלה, עלי, עלי למעלה, עלי, בת אדם, עלי למעלה, עלי. שלום חברים. בת אדם, שלום עליכם. עלי למעלה, עלי, עלי למעלה, עלי, בת אדם, עלי למעלה, עלי, כי כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בך, פן יכחשו בך, דרשי
אותם ברשיבת אדם ואם עצומיה. בת אדם עלי למעלה, עלי עלי למעלה, עלי בת אדם עלי למעלה, עלי בת אדם עלי למעלה, עלי עלי למעלה, עלי בת אדם עלי למעלה, עלי מכוח הזלה יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי שערים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בך. דרשי אותם, דרשי בת אדם, ועם עצומיה. חשובה נרשי אותם, נרשי בת אדם ועם עצומיה, ועם עצומיה, ועם עצומיה, ועם עצומיה, ועם עצומיד, עם עצומיד, ועם עצומיד, ועם עצומיד. איזה זכות נפלאה. כל אחד ואחת פה. זכות גדולה. כולל השכן. בשבוע שעבר הקדוש. מרצון שיהיה נחת רוח לכל השכנים בשאול ברקלי. מהשיעור הזה. אז תקדיש את השיעור גם לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, שרה בת חיה.
יפה בת לאה ובן ציון, מרים בת חווה נשמתה, שלום בן אהרון ויונה נשמת. איך? בתיה בת רחל, יצחק בן רחל. שלום עלייך. איריס בת אליזה ואילן, ולרפואה שלמה של כל מי שצריך ריפוי. יהודה בן אברהם, רפואה שלמה. סמדר בת הדסה, מרים בת שרה, שמואל בן אסתר, עידן בן עמולה יפה, נטע בת ענת, יעל בת שרה לרפואה שלמה, ויעל בת ג'ני לרפואה שלמה. לעילו נשמת יונתן הדוק בן פנינה. אז אנחנו ככה... צריך להגביר יותר? רגע, נראה לי ככה יותר טוב או להגביר? זהו, נזכרתי שהוא אמר לי להכוונה כזאת שאני צריך להרגיש את הזיעה של המיקרופון בפה שלי. חוויה נפלאה. ממש חוויה נפלאה. חוויה כן. ממש. פלא גדול. אז ככה זה בסדר או שלהגביר קצת? תודה, בסדר גמור. אז אנחנו ממש בתוך הסיאו של חודש טבת, בחורף. בחורף דברים קורים מתחת לפני השטח, בעומק. מה שרציתי לגעת, נושא שרציתי לגעת היום, זה נקודת ההתפרקות. ההתפרקות. מה? כן. יש מקומות שאנחנו מתפרקים. פירוק בארמית זה גאולה. כן, פלא גדול. יקום פורקן. פלא גדול. הגאולה שלנו היא תלויה בפירוק, אבל יש פירוק שהוא... שהוא פירוק מודע, ויש פירוק על מודע, או תת מודע, או פשוט לא מודע. והפירוק הזה... שלום עליכם. הפירוק הזה, כשאני פוגש את עצמי ביום יום, אני מזהה שאני מחכה לפעול מתוך ההתפרקות. זאת אומרת, אני מחכה להתפרק כדי שזה מה שיביא אותי לשינוי. אני משנה תזונה כשהגוף שלי מתפרק. אני משנה גישה כשהנפש שלי מתפרקת. ואני מוצא את עצמי בעצם מתחכה אחר הרובוט הזה שנוסע ונתקע בקיר ואז עושה סיבוב. היי רובוט הקדוש. שבעצם מה שברגע שאני נדפק עם הקיר, אז אני מבין, אוקיי, אז זה לא הכיוון. יש קיר. התפרקתי. עוד פעם התפרקתי. והפירוק, כשאני בעצם... כשאני בלא מודע שלי, אז אני מחכה לפירוק שישנה לי את בחירות החיים שלי. זאת אומרת, אין לי את הכוחות לבחור בטוב ולבחור שלא להיות במשהו שהוא לא טוב לי. אז אני לפעמים אפילו מביא את עצמי באופן לא מודע למצב פירוק, עד שכבר אין לי כל כך אופציה אחרת.
אני עולה לבן אדם על העצבים עד שהוא ייפרד ממני. אני... צחקתי, צחקתי אותך. תפסת. אני מוצא את עצמי בעצם בכל מיני סיטואציות שהם מביאים אותי לקצה של עצמי. אני עובד מעבר ליכולות שלי כדי להיות גמור במיטה, כבר לא מסוגל יותר. אני מוצא את עצמי בדכדוך הנפש עד מצב שאני כבר לא יכול יותר. במקום הזה שאני בעצם נכבט לי בתוך הקצוות של עצמי ומתפרק איתם, זה המקומות שיכולים לגרום לי לעשות שינויים במהלך החיים, יכולים לגרום לי לחזור בתשובה, להיות אדם דתי יותר, מוסרי יותר, חבר יותר. אבל הכאב הגדול של ההתפרקות הזאת, זאת התפרקות שאנחנו לא מאחלים אותה לא לעצמנו ולא לאנשים שאנחנו אוהבים, וגם לא לאנשים שאנחנו לא אוהבים, אנחנו לא מאחלים אותם. בכללי, לא מאחלים את זה. כשאני אומר יקום פורקן וגאולה, אני בעצם מבקש אותה בחן, בחסד וברחמים. ממש ככה. אני בעצם מבקש להתחיל להכיר את המפרקים של עצמי. ולכבד אותם. להכיר את המורכבות שיש בתוכי. ולכבד אותה. ככל שאני מכיר אותה, אז זה בעצם הגאולה שלי. זה לא להתפרק באופן לא מודע, אלא בעצם להתחיל לגלות את המורכבות שלי ואיך היא מותאמת למפגש שלי מול החיים. ויש לנו בעצם בקשה עמוקה בתוך הלב לא לחכות לפירוק. בעצם אני מבקש לא לחכות לפירוק. מה שגורם לי בעצם להתפרק זוהי מידת הסבלנות. מידת הסבלנות זאת אחת המידות הגרועות שאפשר לפתח. זה נכון שאומרים אחרת. מידת הסבלנות זאת גם מידה נפלאה. אבל כשאני לא לומד לעבוד איתה נכון, אז היא ממש מידה שיכולה להחריב לי את החיים. היא בעצם יכולה לפרק אותי. בעצם זה מה שהיא נוהגת לעשות. לפרק אותי. גיליתי לאחרונה ש... יש תרגול של ילדים, תרגול מופלא. משחק כזה של צורות, של משולשים וריבועים ועיגולים, ויש כאוריות של הצורות האלה. וצריך להכניס את המשולש לתוך המשולש, ואת העיגול לתוך העיגול, את הריבוע לתוך הריבוע. תרגול מופלא. ממש מרגיש לי שלא עשינו את זה מספיק. ויש פעם וכמה זמן איזה ילד עצבני, שהוא החליט לקחת את הזה העגול ולדחוף אותו למשולש. ואתה רואה את הריכוז שלו, שתי הגבות שלו מתחברות ממש לאחד. ואז הוא מתחיל לבוא עם כל מיני אינסטרומנטים שיש לו שם, אין לו פטיש ממש, אז הוא לוקח כל מיני דברים, בלוקים קטנים, ודופק את העיגול. עד שהגננת תופסת אותו, כבר העיגול, כבר לא עיגול. וגם השקעורית של המשולש, כבר לא שקעורית. היא אומרת לו, הרסת את כל המשחק, איך תוציא את זה עכשיו? זה תקוע שם. הוא מסתכל על הגנן את הילד הזה עצבני ואומר לה, תקשיבי, נשמה. אותי לימדו לא להיות מפונק. גם כשזה לא מתאים צריך להיות מתמידים. עכשיו אם תסלחי לי, אני פה באמצע לפתח פה מערכת מאוד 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 רצינית בין המשולש והעיגול הזה. שמה? כן. בדיוק, בדיוק, בדיוק. כשגרנו בצפון, היה לנו מוסך, לא נזכיר את שמו, אולי מישהו ששומע את זה גר בצפון שם, יכול לעשות לו שם לא טוב. יש שם הרבה, המון מוסכים. אחד שולי, שהוא נהיה ממש שם דבר אצלנו בבית, כשהוא ניסה לתקן לנו את הבגז של האוטו, והוא לא הצליח,
אז הטכניקה שלו הייתה פשוט לדפוק אותו יותר ויותר חזק, עד שנסגר באמת הבגאז' ולמעשה הוא לא נפתח, עד שכבר מכרנו את האוטו. באמת שלא מכרנו את האוטו הזה. הוא היה בבחינת פג תוקפו, אז... ואז נהיה לנו איזה שם דבר נפלא לרצינות שהיא באמת לא במקום. קראנו לה על שם המוסך הזה שאני לא אזכיר את שמו. כי אני בטוח שאנשים שם השתנו והתחלפו ו... בעצם התרגול הזה שאני יכול ללמוד להיות, לראות עם דברים מתאימים, זה דבר כל כך נפלא. רק כשאני אומר את זה, כמה אני נבהל מזה בעצמי. מיד יוצאים לי כל הפתגמים שיכולים לצאת נגד זה. בלדינו, בשפת הלדינו, יש ביטוי שנקרא חוכנטיאדוס. לא יודע מה התרגום שלו, אבל גם לא צריך לדעת מה התרגום שלו. מרגישים את זה. כן. זאת אומרת, זה בדרך כלל... אמא שלי דוברת לדינו. אז בדרך כלל זה מגיע כששואלים את הילד, הכנתי לך לאכול, והוא אומר, לא, אני לא רוצה לאכול את זה. והוא עושה פרצוף כזה נבחל, אז אומרים לו, חוכנטיאדוס. רוצים לו לצאת עם הבן אדם הזה והזה, והוא עושה פרצוף כזה מסתייג, אומרים לו, חוכנטיאדוס. בוא תגור הבית הזה והזה, הוא עושה פרצוף, חוכנטיאדוס. בעצם בטוח יש בזה גם כן, אפשר לקרוא לזה בררן. אפשר לקרוא לזה את כל המילים הקשות שאנחנו יכולים לקרוא להם, שהם בעצם עולים לנו בראש ובלב, כשאנחנו רוצים לסרב, כשאני מזהה איזה קושי מסוים. מיד אני שופט את עצמי, שאני מפונק, שאני לא יודע להתמיד, שאני לא אחראי, שאני רואה רק את עצמי, שאני מנותק. הרבה שנים בעצם של אי הקשבה למשחק הזה של הצורות והמגרעות שניסינו להכניס לתוכם בכוח, גרם לנו בעצם לשבש את המערכת הזאת של נקראת הקשבה, ממש מערכת שלמה שנקראת הקשבה. וכשאני בעצם מתחיל בעצם לא להקשיב לה מגיל מאוד מאוד קטן, אז המערכת משתבשת לה ועוברת מאמון לחוסר אמון. מצב חירום שנקרא חוסר אמון. אני כבר בעצם עובר למקום שאני הייתי בו אדם מאמין, והפכתי לאדם פשוט לא מאמין. לא מאמין, זאת אומרת לא מאמין לעצמי. אחרי זה כנראה גם לעוד כמה אנשים, נסתם גם קשר בורא ונברא, אבל לא מאמין לעצמי, לא מאמין לחושים שלי, לא מאמין להקשבה שלי, וגם בצדק. כי הם קצת השתבשו להם. הכאבתי להם בתקופה מאוד מאוד ארוכה. ובעצם מהרגע שעברתי למקום שנקרא חוסר אמון, אז מה שגורם לי להזיז אותי זה התפרקות. ההתפרקות היא בעצם המנגנון החדש שאני פיתחתי לעצמי. כשהפסקתי להאמין. אני מתפרק, אז אני עושה שינוי. כל עוד אני מחזיק, אז זה בסדר. כן, פלא גדול. זה פלא גדול הדבר הזה. זאת אומרת, כל עוד זה לא נגמר, זה אומר שהכל בסדר. אפשר לראות דברים מזעזעים. לפעמים אתה יכול לראות זוגות שחיים ביחד שנים, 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 ופתאום נפרדים, ובלי שום התראה ובלי שום שימת לב, פשוט די כבר. זה כבר, כן, התפרקות לגמרי. וזה התפרקות. זה התפרקות לגמרי, ויש שם המון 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 כאב מאחורי ההתפרקות הזאת, בגלל שהגיע מהמון המון סבלנות. פלא גדול. יוצא שמידת הסבלנות, כשאני לוקח אותה בצורה שהיא לא מכוונת, היא בעצם משרתת את חוסר האמון שלי בי, בסביבה, במציאות. היא משרתת את זה שאני ממשיך עדיין לפגוש משחקים של צורות ושקרורים,
ולא להיות בכלל בקשר אם זה מתאים, אם זה לא מתאים. זאת אומרת, גם אם זה נתקע, זה נראה לי כמשהו מתאים. העיקר שזה יהיה שם איכשהו. יעמוד שם איכשהו, יוחזק שם איכשהו. נכון. זאת אומרת, בגלל שאני מתורגל משלב מאוד מאוד קדום, כבר לא להיות בתוך תנועה של הקשבה, אז אני מתורגל להיות בתנועה שנקראת סבלנות, שזה תנועה אחרת לגמרי. זה שתי תנועות כלליות שאני מוצא אותן במפגש מול החיים. תנועה אחת היא סבלנות והתפרקות, ותנועה שנייה זה הקשבה וחיבור. נכון, לגמרי, הרבה סבל יש בסבלנות. שאלה נפלאה. אז באמת, ברגע ש... קודם כל צריך לדעת שברגע שדפקתי את המערכת, אז אני יודע שהמערכת כבר היא באמת... כבר היא... היא זקוקה לריפוי. היא זקוקה לריפוי, לשיקום. שיקום ההריסות. ושיקום ההריסות זה... זה בעצם מותנה בזה שאני... בזה קודם כל שאני בתשומת לב לדבר הזה. המעבר מצורת חיים אחת לצורת חיים אחרת הוא מעבר, הוא מעבר הוליסטי, הוא לא מעבר בנושא אחד. זאת אומרת, הרבה פעמים אני יכול להגיד, אני מעוניין בזוגיות מתאימה, אבל שאר החיים שלי הם ממש לא קשורים לאיך שאני חי בכלל, אין שום קשר. זאת אומרת, אם נחזור לאותו משל של הצורות, אז אני אומר, אני רוצה בעצם, בשאר הצורות תקעתי את כולם, אבל בצורת הזיווג אני בעצם רוצה זוגיות טובה. רוצה שזה יהיה מתאים. השארתי לי פינה אחת שאני בעצם רוצה להיות שם. פלא גדול. שלום עליכם. שלום עלייך. ובעצם... נכון, נראה לי ככה. בעצם אני חושב שפה יש באמת ניסיון עמוק שהנקודה של להחזיר את יכולת ההקשבה שלי זה נקודה הוליסטית. זה נקודה שאני בעצם, היא לא נמצאת רק בלא מושג. היא נמצאת גם במושג. זאת אומרת, אני מבקש להחזיר לעצמי את ההקשבה שלי למקום שלה הנכון. זה תנועה שהיא עמוקה והיא לוקחת, היא לוקחת זמן. זאת אומרת, זה לא תנועה שקורית מעכשיו לעכשיו, אלא זה תנועה שאני צריך לאסוף נקודות של בהירות. המקומות שאני מזהה ספק, אלה בדרך כלל המקומות שבהם אני מבין שזה עוד לא, עוד לא המקום, שזה עוד לא מקום. כשזה יהיה, כשאני אגיע לשם, זה בעצם אחרי ריפוי של, של שאר המקומות שבהם אני יכול לראות כן בצורה בהירה את המערכת. אני פועל לאט לאט מהמקומות שהם לא נדפקו אצלי, שלא ניגשתי אליהם באלימות, ומשם לאט לאט אני מוסיף עוד ועוד נקודות של קשב. פלא גדול. בעצם ההפך מההקשבה זה צייתנות. כן. כי צייתנות זה בעצם אומר, תקשיב לי נשמה. וההקשבה זה כשאני מקשיב. כשאני מציית, אני בעצם מתבקש מהעריץ להיות קשוב רק לדבר אחד, לבקשה שלו. וברגע שאני מתנקה מנקודות העריצות, אז אני הופך מצייתן לקשוב, שזה בעצם המסע שלי לרפא את פצעי הלב. ממש ככה. בעצם המקומות שאני הפסקתי להזין אליהם, להקשיב אליהם, הם מקומות שהגיעו מתוך מקום, שהיה לי איזשהו אמון שיש, שאם אני לא אקשיב לעצמי זה יותר טוב. מוכח מחקרית, ואני מסתמך על שום דבר שאני יודע, כי לא קראתי אף מחקר בתחום הזה,
וגם לא האמת בתחומים אחרים. אבל זה פשוט דבר מופלא להגיד שיש דברים שמוכחים מחקרית, זה נשמע הרבה יותר אמין. האמת שאשתי קוראת מחקרים. זה מוכח מחקרית. שלום עליך אחי, זה כיף לראות אותך. זכות. מוכח מחקרית. שהלב יש לו רצונות, יש לו הישגיות, יש לו אמביציה טבעית. בעצם כשאני מסתכל ואני אומר, רגע, אבל אם אני לא אזיז את עצמי, אז מה יזיז אותי בשם השם? מה יהיה איתי? בעצם מה יניע את הגלגלים שלי? מה שמניע כרגע את הגלגלים שלי, כשנכנסתי לעולם הסבל וההתפרקות, אז מה שמניע את הגלגלים שלי, זה בכלל לא קשור אם זה נעים לי, אם זה לא נעים לי, זה בכלל לא קשור אם זה, אם זה חיבור או לא חיבור, זה קשור לדבר אחד, זה קשור שצריך לעשות את זה. צריך לעשות, אז עושים. מה קשור עכשיו נעים, לא נעים? אני גם אבוא לבן אדם שהוא ככה נמצא תקופות ארוכות בחייו, באמת בתודעת חיים של צריך, ואני אגיד לו שאני קשוב ללב שלי, הוא יגיד לי, מה קשור? מה הקשר? מה שצריך, צריך. עושים מה שצריך, זה לא קשור אם זה נעים או לא נעים. ואז הוא יגיד לך בתור הוכחה, אני עושה 99% דברים שהם לא נעימים לי. אני אגיד לו, וואו, אתה יודע מה, עכשיו שכנעת אותי. כי אני ממש רוצה לחיות כמוך. גם אני רוצה לעשות 99% דברים לא נעימים. איך עושים את זה? פשוט תתנתק. ממש מורה הודי. פלא גדול. תתנתק מהרגשות שלך, תתנתק מהתחושות הגוף, תחושות הנפש. תשמע, זה נשמע אליפות. בעצם כשאני מתחיל לרפאת את כוח הצייתנות, הרבה פעמים בן אדם כשהוא מנסה לרפא את כוח הצייתנות יוצא ממנו המרדן. מרדן זה כבר יותר קרוב לנקודה שבלב. כי לפחות אני לא צייתן. אני עוד לא קשוב, אבל לפחות אני קשוב למה לא. אין לי עדיין את העומק ההקשבה אומרת מה כן. אז עדיין אין לי את ההקשבה להגיד מה כן, אבל אני מורד במה שהחלטתי שלו. והריפוי הוא מתחיל בהקשבה. צייתנות, מרדנות, קשב. פלא גדול. אנחנו לא רוצים להיות מרדנים, זה לא הנקודה. אבל אנחנו כן מבקשים להיות אנשים קשובים. בעצם ככל שההקשבה היא מתגלה בצורה יותר מבורכת, יותר מרפאה, אז הלב, ברגע שסרים השכבות שכיסו את הלב, שכבות ההכרח, שכבות הצייתנות, שכבות חוסר ההקשבה, אז לאט לאט מתגלה כוח הלב הפנימי, ומתגלים דברים כמו הבריאות, דברים כמו רצונות, מוטיבציה פתאום פנימית ועמוקה, אפילו הישגיות היא מתגלה, כשהלב שלי הוא קשוב לעצמו. הישגיות זה דבר, זה לא דבר שלילי, זה גם דבר שהוא נפגע, כשהוא נפגע כשטעמתי אותו בצורה לא נכונה. אבל כל הכוחות ועוצמות החיים שלי מתגלים, אם אני פועל בצעד נכון, להיות קשוב ללב שלי. פלא גדול. ואז המדד, במקום בעצם מדד של סבלנות והתפרקות, הופך להיות מדד שהקשבה לנקודת השמחה היא בעצם מה שמנחה אותי, מה שמנחה את המצפן הפנימי של הלב. האם אני מצליח לגעת פה בנקודת השמחה? רבי נחמן הוא מביא שכל המחלות, גם מחלות הנפש וגם מחלות הגוף, הם מגיעים מקלקול של שמחה. וזה לא שמחה של ריקוד או שמחה של איך שזה נראה כלפי חוץ. שלום עליכם. אלא זו שמחה
עמוקה, פשוטה. זאת שמחה לכל איבר ואיבר שלנו בגוף. הוא יכול להיות שמח והוא יכול להיות עצוב. אם אני מתחיל לתת תשומת לב לאיברים שלי ולזהות כשהם שמחים וכשהם עצובים, אני ממש יכול לזהות איבר איבר, לזהות את הקריאה שלו. ממש ככה. פלא גדול. זה נקרא מנורה של פרקים. אצל חזל, אם קוראים לזה מנורה של פרקים, יש שאלה, מנורה של פרקים, מהו לטלטלה בשבת? האם מותר לטלטל מנורה, כלי גדול שעשוי פרקים פרקים, בשבת? והמנורה של פרקים זה מרמז על איברי הגוף ואיברי הנפש שלנו, שנקראים מנורה, הכוונה כלי להאיר. מלאים בפרקים, המון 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 פרקים, כל איבר שלנו זה פרק מפרק בפני עצמו. כל איבר נפשי שלי זה כוח בפני עצמו. ואני יכול לזהות, ככל שאני לומד יותר להקשיב בעמקות לאיברים שלי, אני יכול לזהות שיש בתוכי עצבות או שמחה. אני מזהה בחיבורים שיש לי עם האנשים שסביבי, אם זה חיבורים משמחים, משמחי לב, או חיבורים מדכאי לב. אני מתחיל להיות קשור לאיברים שלי ואני אומר, וואי, אין לי כוחות נפש לקחת את המפתחות ולהכניס אותם לסטארטר של האוטו. זה אומר משהו. זה אומר שזה כל כך מביא לי את הבלוז, מה שנקרא. זה מדחדך לי את הנשמה. אני רגע אחד רוצה להיות שם, רגע אחד לפני שאני מפעיל את כוחות הסבלנות המופלאים שאני מתרגל כבר מגיל שנתיים, את כוחות האיפוק שלי, רגע אחד לפני שאני משתמש בכוחות האלה, שהם נגישים לי מאוד, אני רוצה רגע אחד להיות פה בהקשבה עמוקה לעוצמת החיבור. דיברנו על זה גם שבוע שעבר, על נקודת החיבור. זה נקודה מאוד מאוד משמעותית. כשאני מצליח לראות, לשים לב רגע אחד לעצם החיבור. עצם החיבור. אני רגע אחד מטשטש אותי ומטשטש אותך, ומטשטש את כל המסביב, ואני רוצה לשים לב רק לעצם החיבור. מה החיבור בינינו? זה חיבור משמח, זה חיבור מעציב. אני שם לב לנקודת השמחה, והקשב לשמחה הוא מתחיל להדריך אותי. הוא מתחיל להדריך אותי. אני לא מהר מציית, לא לדמויות בעלות סמכות, וגם לא לחברים, וגם לא למשפחה, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אז זה כלפי הבורא, אבל לא כלפי אנשים. הבורא הוא מנחה אותי על ידי כוח השמחה. אני רואה חבר שהוא לא מרוצה, אני לא מיד ניגש לרצות אותו. אני לא מיד מציית, אני פועל מתוך הקשבה יותר עמוקה הפעם. אני בוחן את הדברים, ואני מנסה לזהות בעצם את נקודת השמחה בתוך הדברים האלה. זה פלא גדול. זה פלא גדול. זה לא אומר שמקום שלא זהיתי שמחה הוא לא שייך. אבל אני צריך לזהות שם, להיות שם בהתבוננות, איך אני מרפא את המקום הזה שיהיה חיבורים של שמחה באותו מקום. אם אני רואה שזה פשוט לא הולך לקרות, אז אני מבין שיש פה באמת אולי בעיה מהותית. אבל אני מפסיק להתנהג באלימות כלפי החיים שלי. אני מפסיק לדחוף צורות של משולשים לתוך שקרורים של עיגולים. וכשזה לא מצליח, אז להגיד לי, טוב, אתה חייב להתאמץ, אין מה לעשות. כשאני מזהה כבר דיכאון בחיים שלי, זה אומר שבנקודה מסוימת התפרקתי. ולא שמתי לב, כי אני כל כך רגיל להתמדה, אז אפילו לא עצרתי כדי לשמוע שהתפרקתי. ממש ככה. בעצם מנורה של פרקים, היא מחייבת אותי כל כמה זמן בעצם לבחון את הנקודה הזאת. בעצם שההתפרקות היא חלק מהגאולה היומיומית שלי. ואז בעצם מתחיל להיפתח גילויים של שמחה. איך אני יכול לדעת אם בעצם ההקשבה הזאת זה לא
עוד תירוץ שלי להיות תקוע באותו מקום? שאלה טובה. לא בטוח שאני יכול לדעת. כן, אז יש שני סוגים של גאולה. יש גאולה שבעצם ההתפרקות היא בעצם... איזה כיף שהנעליים בפנים, נכון? יש באמת סוג של גאולה שהיא מגיעה מתוך התפרקות שהיא לא רצונית. לדוגמה באמת הקלאסית, שני אנשים שחיו הרבה זמן ביחד וסבלו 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 עד ששניהם התפרקו ואז הפסיקו לחיות ביחד. הגאולה. אבל זאת לא גאולה מבורכת. אנחנו לא רוצים כזאת גאולה, כי אחרי זה רק להתאושש מהפצעים, זה לא פשוט. אבל יש גאולה שהיא מגיעה מתוך הקשבה, שבעצם זה אומר שבעצם אני הופך להיות מערכת יותר גמישה ויותר מורכבת. זאת אומרת, אני מכבד את המורכבות שיש בתוכי, אני מכבד את זה שאני פרקים פרקים. זה לא הכל או כלום. זה לא בעצם אומר שאם רע לי פה, אז זה לא הבן אדם הנכון. או אם רע לי בעבודה הזאת, אז זאת לא עבודה הנכונה. אלא אני מצליח איכשהו עכשיו לגלות ולפענח לאיזה פרק שבתוכי זה מכאיב. אני מצליח להיות בעדינות וברגישות לזהות לאיזה מפרק בי, איזה מפרק שבתוכי סובל. כי כש... שזה לא זה, כן. אז זה לא זה. לא, לא, אז זה שריך. נמאס לי ממכם. כן, אז לפעמים זה גם תענוג גדול. זה גם תענוג גדול לפעמים לעשות את זה, אני מודה. זה גם לפעמים תענוג גדול. אבל באמת, התענוג הפחות גדול, שהוא יותר בוגר באמת, אבל הוא, לפעמים הוא גם נותן מענה עמוק לנקודה, זה לזהות את המפרק. לזהות איפה זה לא משמח אותי. זאת אומרת, זה לא שזה שחור ולבן, כי זה גם נורא משמח אותי, אבל זה גם נורא לא משמח אותי. יש לנו איזה קהות חושים לאתר את האיבר שנפגע. אז אנחנו בעצם, הרבה מהספקות שלנו מגיעות מהקהות חושים הזאת. שאני אומר, זה נורא משמח אותי, אבל זה נורא מדכא אותי. תחליט, נשמה. זה משמח אותך או מדכא אותך? לא, זה משמח אותי, אבל זה גם נורא נורא מדכא אותי. אם אני בעצם היה לי את הזיהוי לזהות באיזה איבר נפגע, הייתי יכול לגלות שבעצם בהרבה מערכות יחסים, אז עצם המערכת יחסים יכולה לשמח אותי, אבל יש שם איזה נקודה שהיא לא נכונה לי במערכת יחסים הזאת. ואם אני יודע לדבר אותה, אז הגאולה שלי תלויה באותו איבר ובאותה נקודה. אבל קודם כל אני צריך להיות בהקשבה ובשחרור ההתנגדות לזה שמותר לי להקשיב. לא רק שמותר לי להקשיב, יש לי מצווה להקשיב. ולא רק שיש עניין להיזהר מהסבלנות הזאת, הסבלנות הזאת כשהיא לא מגיעה נכון, היא יכולה להרוס לי את החיים. סבלנות זאת אחת המידות המגונות שיש לנו בחיים כשאנחנו לא עובדים איתה נכון. סבלנות, מתי היא עובדת נכון? אחרי שמגיעה הקשבה. זאת אומרת, לא לפני. כשהסבלנות היא קודמת להקשבה, זאת סבלנות נוראית. זאת סבלנות שאומרת, אני בסבלנות, בסבלנות, ועכשיו אין לי סבלנות בכלל. זה מה שזה אומר. סבלתי, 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 ועכשיו אני לא רוצה לסבול אותך יותר. אחרי סבלנות כזאת של כמה שנים, אתה לא יכול להריח את השם של הבן אדם שהיית איתו בסבלנות. זה מה שמביאה תוצאת הסבלנות. סבלנות שהיא קודמת להקשבה, היא מביאה איתה חורבן. ממש, זה לא סבלנות. זה משהו אחר. אז יעזור לי, עכשיו מה אם עכשיו יש את הסיטואציה הזאת?
שאלה טובה. אני חושב שבאמת ההקשבה היא משנה את כל סוג הסבלנות. זאת אומרת, ברגע שאני מתחיל לחבר הקשבה למקום הזה, אז קודם כל הקשבה זה כמו מצפן. הקשבה זה כמו מצפן. אני קודם כל מנסה לזהות מה גורם לי פה סבל בתוך המערכת הזאת. יכול להיות שהסבל הזה הוא בגלל שזה משהו מהותי שהוא לא מתאים, וככל שאני מחדד אותו יותר, אז אני מזהה דברים לא מתאימים תוך ממש מעט זמן. אני לא צריך לזהות דברים לא מתאימים אחרי חצי שנה, שנה, שנתיים או שלוש. אני יכול לזהות אותם עם אומץ לב והקשבה עמוקה די מהר. אם אני אלמד לפתח אמון במערכת הבסיסית שיש בי, אז אני אדע לזהות את זה די מהר, ואני לא אהיה תואם להגדרת החוכנדיאדוס. אז זה מגיע מחוסר הקשבה. זה בעצם מגיע מהרבה שנים של חוסר הקשבה, הם גורמים לי להקשיב בצורה שהיא עדיין לא לומדת להקשיב בצורה בהירה. והנקודה פה קודם כל ללמוד להקשיב, לא לפעול עם ההקשבה הזאת, היא להקשיב. ההקשבה היא כמו מאבחן. היא כמו מאבחן, היא כמו מצפן. אני רק, רגע אחד, רק רוצה להקשיב. רק רוצה לשמוע מה קורה. אני שומע בעצם, ככל שאני מקשיב יותר עמוק, יותר מדויק, אז אני מבין את הנקודה עצמה, ואז היא יכולה להנחות לי את הדרך, אם זה נכון להיות בסבלנות, אם זה לא נכון להיות בסבלנות, אם זה סבלנות יכולה לבוא במקום טוב, אחרי שאני מבין שיש פה תהליך עמוק לשמחה. לא כשאני בעצם מחליט לוותר על השמחה. כשאני מחליט לוותר על השמחה ואני משתמש בסבלנות, זאת סבלנות שמביאה איתה דברים לא טובים. אבל כשאני בסבלנות שהיא תהליכית, שיכולה להביא איתה לריפוי השמחה ולחיבור של שמחה, זאת סבלנות נפלאה, אבל זאת סבלנות שיש לה דרישות. יש לה דרישה לתהליך. היא לא סבלנות שאומרת, אני, אוקיי, אני עכשיו אשכח את הקול הפנימי שלי, ואתה יכול לחזור לסורך, לעבודה שהיא לא מתאימה לך, למערכת יחסים שהיא לא מתאימה לך, ותשכח את הלב, ותזכר בעוד כמה שנים שוב פעם כשתתפרק. לא. אנחנו לא רוצים לחכות לפירוק. זה הנקודה. לא רוצים לחכות יותר לפירוק. הפירוק הזה יכול להשפז אותי בבית משוגעים. הפירוק הזה יכול לגרום לי להיות במיטה חודשים. הפירוק הזה יכול לגרום לי למחלות כרוניות פיזיות. המקומות האלה בעצם מקומות שאני מביא את עצמי באופן לא מודע לקצה של עצמי, בגלל שאני לא רוצה לאכזב את אלה שאני צייתתי להם. וברגע שההקשבה היא מקבלת את מקום המורה, הקשבה עמוקה, כשאני מזהה הקשבה אמביוולנטית, אני מבין שאני עוד לא מקשיב נכון. כשאני מזהה הקשבה שהיא אומרת לי דבר והיפוכו, זה אומר שאני עוד לא מצליח להקשיב. הבהירות של ההקשבה שלי עדיין לא בהירה בנושא הזה. ואני מבקש לזהות באיזה איבר בדיוק יש פה כאב, ואיזה איבר יש בו שמחה. מה? גם פיזי וגם נפשי. לפעמים ממש אתה יכול להרגיש ממש כאב באיבר מסוים, או עייפות באיבר מסוים. כשאתה ממש קשוב לגוף שלך, אני שמעתי את זה מאנשים שקשורים לגוף שלהם. אני עדיין קשוב ללב שלי, אבל אני מנסה עוד להיות גם כן קשוב לגוף שלי. ברגעים מסוימים היום אני יכול קצת לזהות לפעמים מצבים מסוימים שבהם העורף פתאום נהיה תפוס וקשה, או הרגליים, או הידיים. זה בעצם מציאות שאנחנו פשוט מקשיבים למה שקורה. איברים פיזיים מרמזים על איברים נפשיים. בעצם אני מבין שיש פה נקודה שהיא לא פתורה במערכת יחסים הזאת, וזה יכול להיות מערכת יחסים מופלאה עם בן אדם שאני אוהב, ממש. אבל יש לי נקודה מסוימת שמבקשת ריפוי השמחה. ואני לא רוצה להגיע להתפרקות, זה הכל. ככל שאני יותר מתחזק, יש לי פחות סבלנות. ככל שאני יותר חלש, יש לי יותר סבלנות. זה מוזר הדבר הזה.
להסביר את זה. ככל שאני יותר מתחזק, אז אין לי סבלנות לתנועות טפיליות שנדבקות עליי. לקשרים לא מכוונים, לצורות לא מכוונות, לרגשות שלי כלפי עצמי, אין לי סבלנות לרגשות האלה. ככל שאני חלש, אני מפתח סבלנות שהיא לא מגיעה מהחוזק שלי, אלא היא מגיעה מהחלישות שלי. היא מגיעה פשוט מחלישות. ממש כמו בעל חיים, שטפילים עולים עליו ויונקים לו את הכוחות, ואין לו את הכוחות בעצם להתגונן מפניהם. ממש ככה. ממש ככה. גם אני בתוך עצמי, גם מול רגשות שלי בתוך עצמי, וגם מול מערכות יחסים בין אדם לחברו, וגם במערכות יחסים בין אדם למקום, אני בעצם מחזק את המערכת שתהיה מערכת של שמחה. ממש ככה. שאלה מצוינת. מה הרעיון? יפה. יפה מאוד. יפה מאוד. נכון, צריך... לא רוצים לחכות לפירוק. נכון. בדיוק. אז אם אני רגיל להתפרק כתנועת חיים, זאת אומרת שאני כבר מנורה של פרקים, אני בעצם לא מפחד, אני לא מפחד מהלא, ואני לא מפחד מהכן. כי בעצם הפחד שלי מהשינוי, הפחד שלי משינויים בכללי, אני יודע שאם אני עכשיו הולך, אני הולך להגיד משהו במערכת יחסים הזאת, או בקשר הזה, או בעבודה הזאת, אני הולך לעבור טלטול. מהו לטלטל מנורה של פרקים? מנורה של פרקים היא מפחדת להיטלטל, אבל ככל שאני יותר מכוון לפרקים שלי, אני מבין שהטלטול הוא בונה אותי. זה מה שחזל אומרים, מנורה של פרקים, כשהוא מטלטל אותה, הוא בונה אותה. הוא מחזק אותם. בעצם ככל שאני לומד יותר להיות בתנועה, זה התשובה של הקול הזה, הקשוח שאומר לי, אל תהיה מפונק, אל תהיה ותרן, אל תהיה זה. במקום הקול הזה, התשובה שלי לקול הזה אומרת, אני לא מוותר, אני כל הזמן משתנה. אחד מהסימנים לראות שאני לא תקוע באיזה תנועה מסוימת, זה לראות שאני משנה את הדעה שלי בהרבה דברים. ככל שאני רואה שאני מצליח לשנות את הדעה שלי בהרבה נושאים, שזה פשוט דבר שקורה איתי, אז אני מבין שאני בהתקדמות. ככל שהדעה שלי נשארת אותו דבר כל הזמן, אז זה גם אומר כנראה שאני לא בהתקדמות. כי התפיסה שלנו במהות שלה צריכה ללמוד להשתנות כל הזמן. כל הזמן אני לומד, אני מתפתח, אני משתנה. אני מנורה של פרקים. פרקים, פרקים, גם בחיים שלנו יש פרקים, פרקים. אני לא מה שהייתי שנה שעברה, ואני לא מה שהייתי לפני 10 שנים. ואם אני מתחיל לנסות להחזיק באותם דעות שהייתי לפני 10 שנים, אני לא מכבד את הפרקים שלי והם מפרקים אותי. ממש ככה. בעצם הבקשה שלי כדי לא לחכות לפירוק, זה בקשה עמוקה להעיז. עכשיו, כשאתה שואל איך אני יכול לדעת אם ההקשבה הזאת, זאת הקשבה שהיא מגיעה ממקום נכון, אז כשאני מקשיב במקום נכון, ואני משקיט את הפחדים שיש לי, אז אני יודע. הלב יודע. יש דברים מסוימים שהלב עדיין נמצא בהם בערפל ובספק, אז אני יודע שעוד לא הגעתי להקשבה, וגם את זה אני יודע. אבל כשהלב נמצא בהקשבה, כשהצלחתי לגעת בנקודה, אני יודע. אין לי צל של ספק. שם זה נקודה שיש בה שמחה. הקשבה לשמחה.
פלא גדול. פלא גדול. נכון. נכון, הצרכים שלי, נכון מאוד. נכון. נכון מאוד. המאמץ זה קשור שוב פעם למשחק לא נכון. נכון מאוד. נכון מאוד. ואנחנו צריך לדעת שהדיבורים האלה הם דיבורים שלא גדלנו עליהם, על הדברים האלה. כי בעצם אנחנו, הידע ההישרדותי בעצם שהאדם גדל עליו, הוא ידע שאומר, אם אתה לא מתאמץ, אז זה לא לעניין. זה לא לנקודה אם להתאמץ או לא להתאמץ. אם אתה מחובר, אז כבר הדגש שלך זה לא הנקודה של המאמץ. אם יש שם חיבור של אהבה ושל שמחה בקשר מסוים, זאת לא הנקודה אם אני מתאמץ או לא, אני לא חווה את התנועות שלי כמאמץ. ממש ככה. החלל הזה פה בימי שני, אשתי היקרה ואני משתדלים להכין אותו כל יום שני, וזה לוקח לנו הרבה זמן. אבל אין בזה טיפה של מאמץ. טיפה של מאמץ, זה פשוט שמחה. זה זכות בשביל, אנחנו מתענגים ממש בכל רגע. אבל זה בזכות זה שאנחנו חושבים על האנשים שמגיעים, כל אחד פה איזה אור גדול, וגם יערה וגם אני, ובאמת זה מתנה גדולה. זה הרבה יותר קל מכל דבר אחר. זה פשוט לא יאומן. זה פלא גדול, כי כשאתה עושה בעצם משהו שאתה שמח בו, זה קל לך. זה פשוט קל לך, במובן העמוק. מה? נכון, בדיוק, השתדלות בשמחה. ממש ככה. זאת אומרת, כשאני משתדל בשמחה מתוך מקום, נקודה עמוקה, העמוקה של השמחה, אז היא יכולה להיות מנחה מאוד מאוד גדולה בשבילי השמחה. ממש ככה. בזוהר הוא מביא כמה שלבים לגעת ובנקודה הפנימית הזאת, בהקשבה של שמחה, בשביל לרפא אותה. הוא אומר, רצית להגיד משהו? אז אחרי המהלך, בסדר גמור. הוא אומר בעצם שכשמשהו נסגר בתוך הלב, כשמשהו נסגר בתוך הלב, הוא לא יכול להיפתח עד שאני לא מפייס אותו. פלא גדול, זה עמוק. הוא אומר, צריך לפייס את זה. עד שלא תלמד לפייס את המקום שנכווה, הוא כאוב, הוא בעצם מקום שכאוב. ולא רק זה, הוא אומר, כל שבוע צריך לפייס את הלב מההתחלה. כי כל שבוע בעצם הלב הוא כל פעם מתרחק וצריך להיפתח מחדש. הוא מביא על סדר הימים מה יש לעשות בכל אחד מהימים. ביום הראשון שנאמר בו ויהי אור, גם אנחנו ביום הראשון, הוא אומר, מובא פסוק, פתחי לי. פתחי לי, פירושו פתח ליוד. יוד זה בעצם הנביאה הפנימית שיש בתוכי. כשאני מגלה שיש בתוכי נביאה פנימית עמוקה, אני פתוח אליה. בעצם כדי לפייס את המעיין, את הנביאה שיש בתוכי, את ההקשבה, מתוך שמחה שיש בתוכי, קודם כל, אני צריך לדעת שהכל פתוח. השלב הראשון בהקשבה זה לדעת שהכל פתוח. זאת אומרת, הכל אפשרי. יש לי אפשרות לעזוב, יש לי אפשרות להישאר, יש לי אפשרות שהמציאות שאני נמצא בה, היא תרפא. יש מציאות, הכל, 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 הכל יכול להיפתח. זה נקרא פתחי לי, פלא גדול. מובל אברהם אבינו, שהוא מידת החסד, שהוא כנגד היום הראשון של הבריאה, על אברהם אבינו, שביתו היה פתוח לארבע רוחות השמיים. איזה כיף זה שהבית שלך, כל התפיסה המרחבית שלך, היא פתוחה לארבעת רוחות השמיים. תענו גדול. זה נקרא פתחי לי. זה בעצם אני לא יכול לבחור בחירה כל עוד אני לא בתודעה פתוחה. כל עוד אני בתודעה של אני לא יכול, מכמה סיבות, כלכלית, מוסרית, לא נעימית, כל מיני כאלה שמובילים אותי בעצם, שהם שקטים, אבל הם שקטים אבל דורסניים. כן. אז אני בעצם לא יכול לגעת בנקודה של הלב. הנקודה של הלב צריכה קודם כל להרגיש, פתחי לי,
קודם כל, הכל פתוח, בלי לחץ, בלי מניפולציה, בלי כל הנקודות האלה, הכל פתוח. זה הגילוי הראשון, והוא אולי החשוב ביותר. זה נקרא בשפת הלשון, וגם מובא בזוהר, פתח קמץ, תפתח את המקום שקמוץ. פלא גדול, כן, פלא גדול. זה נקרא פתח קמץ, פלא גדול. פתח קמץ זה הרגע שאני אומר, כל מה שקמוץ יכול להיפתח, ויש לו עניין להיפתח. הכל בסדר, כל עוד אני לא חשוב בצורה שהכל פתוח, אז אני לא אוכל, לא יהיה לי בהירות ההקשבה. זה פלא גדול, פתחי לי. הגילוי הבא נקרא אחותי. אחותי זה לבחון את האינטימיות שלי באותה מערכת יחסים. הגילוי השלישי נקרא רעייתי. רעייתי משון רעי, הרצון. לבחון את הרצונות שלי, אם אלה רצונות שבעצם מגיעים מפחדים, או אם אלה רצונות שמגיעים מגילוי עמוק, באמת מרצון, אם באמת אני רוצה את זה, או שזה מגיע מחלק מהצייתנות שלי. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי. אחרי שאני בעצם פתחתי את המוחין שלי, את המחשבה שלי, והתבוננתי באינטימיות וברצון שיש לי מול אותו דבר, אז אני מגיע ליונתי. יונתי זה היציבות שלי בחיים. כמו שנוח שחרר מהטבעה את היונה, לבדוק אם העולם יציב. פלא גדול. יונתי. אני בעצם בוחן את הקרקע שלי. שלום עליך, אחינו, היקר. אני בוחן את הקרקע שלי על ידי זה שאני מזהה שיש שם רצון, יש שם אינטימיות, ואני מגיע לשם מחירות, שזה נקרא פתיחות. על בסיס של שלושת אלה יושבת היונה, מוצאת למנוח. אחרי שמתגלה לי היציבות של אותה בחירה, אז מגיעה תמתי. תמתי לישון תמימות, זה ריפוי לפיצה הילדות שלי. תם אבונך בת ציון, לא יוסיף להגלותך עוד. תמתי זה בעצם אומר שבבחירה הזאת, גם הילד שבי, יש לו שמחה גדולה. הנקודה השישית היא נקראת שראשי. אני מחזיר לעצמי את הראש של עצמי. פלא גדול. אני מתחיל לחשוב בצורה שקשורה לי. והנקודה השביעית, כנגד שבת, נקראת נמלה טל. אני מלא בטל. יש בתוכי מעיין נפלא, מעיין של שמחה, שהוא מנחה אותי, שהוא מדריך לי את הדרך, מגלה לי את הדרך. ואני בעצם מזהה שהבחירה שלי היא בחירה שהיא ממלאה אותי. יש לנו תפילה עמוקה בכל הצעדים במפגש מול החיים. בעצם נקודת השמחה, עבודה של, בעצם של שמחה, מסע של שמחה, הוא בעצם מסע שמבקש ממני לגלות את כל הכוחות שבי אחד-אחד. בעצם אני מבקש לגלות, להיות בחיפוש שהוא לא נגמר. אם זה בעצם מערכת יחסים מבורכת, אז היא תאפשר לי להיות כל הזמן בתנועה הזאת, שהיא מתחילה בפתחי לי, בפתיחות, אני פותח את תודעת המחשבה שלי, ועד ראשי נמלא טל, שאני בעצם מצליח להתמלא מחדש במחשבות שעוברות דרכי. פלא גדול. פלא גדול. בעצם יש בקשה עמוקה, בקשה עמוקה שאנחנו לא נחכה להתפרקות. אספר איזה מעשה אחד שאני פעם בכמה זמן מספר אותו. מעשה נפלא. רבי אלימלך מליז'נסק, הוא היה רבי מאוד מאוד מיוחד,
היו לו כל מיני חסידים, קרובים יותר, קרובים פחות. היה איזה אחד שהיה מגיע אליו פעם בכמה חודשים, והוא היה עגלון. סיפרתי לכם את זה, את הסיפור הזה, אבל זה סיפור נפלא. הוא היה עגלון, ופעם בכמה חודשים הוא מחכה בתור, מגיע לצדיק מליז'נסק, וכשמגיע התור שלו, אומר לו, איזה טוב לראות אותך. הרבי מליז'נסק אומר לו, גם אותך? מה אתה רוצה להתייעץ איתי? היום רציתי להתייעץ איתך על המזון של הסוסים שלי. איזה יופי. מה אתה נותן להם? ככה וככה, הוא מסתכל, אומר לו, תשמע, עדיף אולי טיפה להוסיף להם ויטמינים כאלה, מדברים על זה. יותר הוא איתו שם, בתוך הנקודה של האוכל של הסוסים, עוברים כמה חודשים, שוב פעם הוא מגיע, אומר, אני חייב לפגוש את הרבי, עומד בתור, מתייעץ איתו על הגלגלים של המרכבה של הסוסים, כל פעם שאלה אחרת שהיא לא ממש רלוונטי לרבי למלך מליז'נסק. אבל חוץ מזה הבן אדם, חוץ מהנקודת אור הזאת שיש לו בחיים שלו, שנקראת רבי למלך מליז'נסק, הבן אדם הוא איש של שגרת חיים. הוא למעשה לא ממש פה ולא ממש לא פה. הוא פשוט קם בבוקר, מאכיל את הסוסים, יוצא למסע עם הסוסים, עושה את כל העבודות שהוא עושה, חוזר בערב, אוכל משהו, הולך לישון, קם בבוקר, מאכיל את הסוסים, עושה משהו, עושה את כל מה שהוא צריך לעשות, אוכל בערב, הולך לישון, קם בבוקר, וכן הלאה. בקיצור, בן אדם היה כל כך בסבלנות של החיים, עד שכשהוא נפטר, פשוט לא הצליחו להודיע לו שהוא נפטר. הוא היה כל כך בעצם עמוק בתוך השגרת חיים, שלא הודיעו לו שהוא נפטר. אז הוא המשיך לקום בבוקר, ולהכיל את הסוסים, וזה פשוט היה לא רלוונטי, זה שהנשמה שלו כבר הסתלקה מהגוף, המשיך ככה לתפקד. פלא גדול, אחד מהסיפורים המופלאים. ולמעשה ככה במשך כמה וכמה שנים, הוא המשיך להכיל את הסוסים שלו, ולתפקד כרגיל, רק לא להיות אדם חי. בינתיים גם רבי אלימלך מליז'נסק נפטר, והגיע לאן שהגיע. והאיש הזה מסכן נהיה קלו בתוך עולם הדמיונות. יש כל מיני סיפורי אימה חסידיים על כאלה שנכלאו להם בתוך עולם הדמיונות, ולא תרחו בעצם להודיע להם שזהו, נגמר. הסיפור נגמר, נשמה. אתה מת. כן, פלא גדול. אבל הוא ממשיך ככה בקצב של החיים, ואז יום אחד הוא אומר לאשתו, הדמיונית, וואי, אני חייב ללכת לרבי למלך מליז'נסק, אני חייב לדבר איתו. מה יש לך לדבר איתו? יש לי איזו שאלה בעניין של האוכל הסוסים. אוקיי, אומרת לו אשתו ומחייכת, מגיעה אחרי כמה דקות, הנה, הבאתי לך אוכל חדש לסוסים. אומר, אז אני לא צריך ללכת אליו. לא, אתה לא צריך. לילה טוב? לילה טוב. הוא קם בבוקר, ממשיך לעבוד, ועוברים עוד כמה חודשים, ואז הוא אומר לחמיב, אני חייב ללכת לרבי מליז'נסק. אומר לו, מה לך ולרבי מליז'נסק? אומר לו, יש לי שאלה לשאול אותו על הציר של הגלגלים, אני רוצה לתקן אותו באחד חדש. אוקיי. אומר לו חמיב, הדמיוני, וחוזר אחרי כמה דקות עם ציריה חדשה. אומר לו, הנה, אתה לא צריך ללכת אליו. סידרתי לך את הכל. הכל מסודר, אתה יכול לנסוע מחר בבוקר. בסדר. אז אני לא אלך אליו. הורים עוד כמה חודשים, ולאט לאט הוא מרגיש שכבר הוא ממש צמא לפגוש את הרבי מליז'נסק, הוא לא יודע למה, אז אין בזה היגיון, אבל כל פעם שהוא נסה להגיד את זה לאשתו או לסובבים אותו, הם איכשהו פשוט פותרים לו את הפתרון, והוא לא רוצה שהם יפתרו לו את הפתרון, הוא רוצה לראות את רבי למלך מליז'נסק. ואז הוא קם באמצע לילה אחד, לא מספר לאף אחד, מגיע, מתלבש, עולה על הסוסים ורוכב לליז'נסק. הוא עובר את כל מה שהוא עובר, הוא דופק בדלת באמצע הלילה של הרבי מליז'נסק, פותח שם את הדלת המשרת שלו, אומר לו, אתה לא יכול להיכנס לרבי, הוא לא פנוי לשיחות עכשיו, הוא דוחף אותו, אומר לו, אף אחד לא יעצור אותי עכשיו. נכנס, עולה במדרגות, מגיע לחדר של רבי למלך מליז'נסק, ורואה מולו את הרבי. רואה את הרבי, ומתחיל להגיד לו, רבי, כמה זמן חיכיתי לך, הייתי צריך לדבר איתך מלא זמן, יש לי מלא דברים לדבר איתך, יש לי את האוכל של הסוסים שלא נתתי לי כבר המון זמן, את האוכל שאתה נותן לי, שאתה אומר לי לתת להם, וגם הצירייה נשברה לי כבר כמה פעמים, ותיקנתי אותה בתיקון לא טוב, אני חייב יצא בדבר הזה, ומתחיל להלביש לו את כל הדברים האלה, ורבי אלימלך מליז'נסק מסתכל עליו, אומר לו, אחי, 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 אומר לו מה? אומר לו,
אתה מת. אומר לו, מה? אומר לו, אתה כבר 25 שנה מת. הוא ישר שם התחיל לפקוט. אומר לו, מה? זה לא יכול להיות, אני נשוי. יש לי זה. אומר לו, תגיד, אתה לא שמת לב שאתה לא מזדקן? הוא פתאום מתחיל לעשות אחד ועוד אחד. אומר, לא שמתי לב. אומר, אתה לא שמת לב לכל מה שקורה איתך במשך השנים האלה? הוא התחיל לפקוט. אומר לו, שמע אחי, האמת שניסו להגיד לך שמתת, אבל היית כל כך עסוק, אבל מה שהוציא אותך מעצמך זה הנקודת אור שהייתה לך בחיים, והגעת למקום מאוד מאוד רציני עם ההקשנות שלך, ועכשיו שהגעת להיכל שלי, בוא תשאר איתי פה, תאמין לי טוב פה. פלא גדול, פלא גדול, סיפור מופלא מאוד, סיפור מופלא. יש לנו נקודות בחיים, נקודות של שמחה, שזה האוצרות שלנו. זה האוצרות שלנו. אני לא רוצה שמה שיפעיל אותי בחיים יהיה ההתפרקויות שלי, שאומרות לי כבר נתקעת בקיר ותסתובב. זה לא מה שאמור להפעיל אותי בחיים. זה לגמרי ברירת מחדל, כשזה מה שמפעיל לי את החיים. ואני מרגיש רק את הפצע ואת העייפות, מקשרים לא נכונים, ממערכות יחסים לא טובים. זה מגיע מכל כך הרבה חוסר אמון למי שאני, כל כך הרבה חוסר אמון, כל כך הרבה אלימות שמצטברת במשך הרבה שנים ומכאיבה ומבטלת לי את ההקשבה הפשוטה שנקראת פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי שראשי נמלטל. יש לנו תפילה עמוקה לא לחכות לפירוק, לא להיות בסבלנות שהיא לא מגיעה מתוך הקשבה, אלא לגלות סבלנות מתוך ההקשבה, שההקשבה תנחה אותנו באיזה מידה נכונה של סבלנות אנחנו מתבקשים להיות, ולגעת בחיים האלה מתוך מסע של שמחה, מסע של אהבה, מסע של אהבה. אמן כן ירצון. נחי? מה קרה נחי? כן. איפה זה נגמר? איפה זה מתחיל? אני חושב שזה צריך לבוא דווקא מפתחי לי, כזה בום. למה זה בא מכזה, כזה, כזה דבר משוגע? בגלל שכל עוד אני צריך, אני לא הולך לעשות כלום עם הפתחי לי הזה. אני לא הולך לשנות את חיי. אני רק רוצה להקשיב. כל כך, אני כל כך מפחד מלהקשיב, שאני יודע שאם עכשיו אני אתחיל להקשיב, אז גם אני אצטרך לפעול לפי ההקשבה הזאת הרי. ואז אני אומר, אבל אין לי את היכולת לזה, זה אי אפשר, אי אפשר. אז מרוב שאני יודע שזה אי אפשר, אני גם לא מוכן להקשיב. אבל דווקא ההפרדה פה היא בין הקשבה לעשייה. תודה רבה. שעת שלום, היה טוב. ההפרדה פה היא בין הקשבה לבין עשייה. אני מוכן להקשיב, בלי איום. אחרי זה אני אראה מה לעשות עם הדבר הזה. מתי אני אראה מה לעשות שראשי נמלט על? כן, אני רגע אחד לא רוצה להיכנס לרציונל של העולם הזה, כי הרציונל של העולם הזה הוא בעצם, כן, אני רגע אחד רק מקשיב. הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. וכשאני פתוח, הכל יכול להיות טוב. זה תודעה שמאפשרת לי להיות פתוח. זה לא אומר שההקשבה הזאת היא, אני עכשיו הולך לעשות אותה. אבל קודם כל לשחרר. לשחרר את הפחדים, לשחרר את הרציונל הזה. שהוא כביכול רציונל. לראש השמורות
קומי רוני, תודה שאלוף אתה רואה לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש, תודה רבה נשמה, היה טוב שפחי כמיים ליבר נוכח בני השם שפחי כמיים ליבך נוכח בני ליבך נוכח פני השם ומירוני בלילה לראש בלילה לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש השמורות קומי רוני בלילה שאשמור שפחי כמיים ליבך שלום עליך נוכח בני השם שפחי כמיים ליבך נוכח בני כמיים ליבך נוכח בני השם שפחי כמיים ליבך נוכח בני בלילה לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש השמורות קומי רוני בלילה לראש לטוב השמות קומי רוני בלילה לראש השמות שפחי כמיים ליבך נוכח בני השם שפחי כמיים ליבך נוכח פני השם
Yeah.